VIP, VIP Live. להשלים משפט, לא להרגיש לבד. אנשים קצרים במשפחה גדולה, ילדים קטנים ועוד אחת זקנה. הם לא מכאן, מארץ רחוקה. אולי מטוס גדול ייקח אותם בחזרה. הזה מחליפו מדינה ירוקים סוחבים לו את היד ויש לו טונה כסף ובכל זאת הוא לבד ומתרשם מאומנות טובה מאוכל חצי חיים מבחורה יפה ואתה תבין זה לא מרשרשים שיעברו אותך להיות האנשים החדשים אם אנחנו שניים וטוב לנו בינתיים תדבר לאט אני מקשיב ולכפה טוב לנו בינתיים תדבר לאט אני מקשיב ולכפה מכל האנשים החדשים וואו, מה זה? VIP Live. תגיד, הסימפול הזה שהולך איתך כבר טריליון שנה. כן, זה מערוץ הקניות. זהו, זכרתי, זה ערוץ הקניות. כן, כן, ערוץ הקניות. מי זו, איך קוראים לה? אני לא יודע. זו השחקנית החמודה שעושה את ערוץ הקניות, ופעם פשוט הייתי בבית וזה היה פתוח, ו... נגנבתי מזה, כאילו נתקעתי מול זה, זה היה נראה לי פשוט מהמם, ערוץ הקניות, והקלטתי את זה מהטלוויזיה. ישבת ובאית בערוץ הקניות? ישבתי, זה... ערוץ הקניות זה אומנות בעיניי, זה מדהים לראות את זה, צריך לשים את זה במוזיאון, לקחת טלוויזיה ופשוט לשים את זה במוזיאון. כן.
נראה לי שאתה היחידי בעולם שאמרת המשפט הזה ever. אני בעד, אני חושב שאפשר. לא, זה אומנות לעשות מחירות, זה אומנות לשכנע. לא, דווקא לא בגלל המחירות, דווקא בגלל ההצגה של הפריטים, הדרך שבה הם מוצגים, הדרך שבה מדברים עליהם. נכון. לא, זה מושלם. מה שהכי מדהים שם בערוץ הקניות, אתה יודע מה? זה ה-X הזה על המחיר למעלה, שהוא תמיד פטריליון יותר גבוה מהמחיר מחירה בסוף. אתה שמת לב לזה? טוב, זה כאילו, אנחנו כולנו מפגרים, אתה יודע. תשמע, זה עכשיו, זה קומפקט, זה עולה 4,000 שקל בשבילך היום ב-450. אשכרה ככה, אשכרה, כמו מסע ומתן בתאילנד. VIP מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.